טוב, אז מה קורה חברים? אני פה בעוד סרטון חדש ובסרטון שלנו משחק בזה שאני גוקו ואני צריך לעוף, אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. אוקיי, נכנסנו ו... יש לנו פה סתם. בואו ניקח כדורים כאלה. ניקח. יש פה כדורי פוקימון, אני לא יודע למה, אבל בסדר. טוב, יאללה, בואו נראה אם אנחנו טובים, ו... צ'ו! אנחנו גרועים מאוד. אוקיי, אנחנו עכשיו נשתפר ונשתפר, אל תדאגו. אוקיי, בואו ניקח. ניקח עוד. יש לנו עכשיו 58 שקל. זה לא שקל, אבל בסדר. מה זה פה? סתם. נחזור. אוקיי, בואו ניקח עוד. לקחת. יש פה תיבה, אני לא יודע מה זה. אוקיי. לקחת. ואללה, בואו נראה אם אנחנו עכשיו השתפרנו. אוקיי, השתפרנו בטיפה, אבל זה עדיין מספיק. אנחנו נשתפר עוד. אני רגע עוצר את הסרטון, כי יש לי אתגר בשבילכם. תכתבו בתגובות כמה פעמים אמרתי, בואו נפרק את האדמה. ואל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולפרגן בלייק. ובואו נחזור לסרטון. ו... יש לנו עכשיו 313 שקל, סבבה. אוקיי, לא, נראה לי שאנחנו עכשיו יותר רחוקים, לא? ו... כן, יותר רחוקים. אוקיי. רגע, ויאללה, בואו נפרק את האדמה, ובום! קיבלנו כסף, יופי. רגע, אני אקח עוד. לקחת. ובואו נפרק את האדמה! ולקחת עוד, לקחת עוד, לקחת עוד. יש לי סיבוב חינים. חינם. אני יכול לשפר פה כמה יש לי? איפה? אני רואה שכמה יש לי? יש לי 110. נשים את זה. אוקיי, לא ראיתי מה יצא לי. לא יודע מה יצא לי. יצא לי שיקוי. טוב, בסדר. לקחת. מה אני יכול לשפר פה? מה הם רוצים מהחיים שלי? אוקיי. לקחת, ונראה לי שזה מספיק, אז יאללה, בואו נפוצץ את האדמה. פוף. מה שוב? חופרים הם? לקחת. טוב, עדיין אני מספיק לביצה. בוא נקרא לזה ביצה. טוב, מה יש לי עכשיו? קיבלתי 5,000 שקל, עכשיו יש לי אז. זה 5,000, זה... יאללה, אקנה 5,000. רגע, זה אומר שהיה לי מספיק וסתם חשבתי שזה היה ב-10,000? יואו, יצא לי את גוקו. ומה יצא לי? הוא טוב כאילו? שזה סתם מאפן. הכי גרוע שיש, איזה כיף. אוקיי, אז בואו נשים, הנה פץ. נשים, אוקיי. עכשיו כמה אני מקבל? נראה לי הרבה יותר. יופי. אוקיי, עכשיו. יש לנו את הספין, לא. ואללה, בואו נראה מה אנחנו עכשיו שומעים, ובואו נפוצץ האדמה. מוכנים נעשה את זה שוב. ובואו עכשיו אומרים כולם ביחד. ובואו נפרק את האדמה! יש לי 120... נשפר את זה. לקחת. לקחת. קדימה. עוד. כל מי שפה אני אשמח שתנו לייק וסאב, זה ממש יעזור לי. ואני כל יום בחודש הקרוב, אני כל יום עושה סרטון, אז אני מקווה שתעריכו את זה. ותודה רבה, צפי המענה. אוקיי, בואו. מה זה? לא הבנתי. טוב, לא אכפת לי. 2.8 מיליון. זה כאילו רובקס, אני לא יודע מה זה. אני שמץ, בקיצור בואו נמשיך. מוכנים? ובואו נפרק את האדמה. צ'ו, אני קוקו. אני סופר סייע. לקחת.
קדימה, קדימה, קדימה. יש לנו פה עוד ביצים. 3 מיליון. לא, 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 לא. אוקיי, בואו ניקח את זה. כמה שנינו עכשיו? עוד 2,000, אוקיי. בואו נגיע ל-2,000 ואז נקפוץ. 2,000, 2,000, 2,000. עכשיו ו... על... פה... אים, אוקיי. ויאללה, בואו נפרק את האדמה. יופי. יש מספיק לבית. אה, זה 30,000. בואו ניקח, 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 ניקח. לקחת עוד, לקחת עוד, לקחת עוד, לזלול את זה. זה טעים. לוויתן כמוני. אה, יש לי כאן מתנה. 5,000. יפה, סבבה. בואו נעשה. אופה, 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 אופה. יאללה, רגע, בואו, אני, אני יכול לשפר את זה. ואני, כן, אני יכול. יאללה, בואו נפרק את האדמה. אוקיי. בואו ניקח, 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 ניקח. לקחת. אוקיי, עכשיו יש לנו 37,000. אוקיי, אנחנו יכולים כבר לקנות את הביצוסי. ומה יוצא לנו מהביצה? בואו נראה. טופים, טופים, טופים. הכי גרוע שיש, כמובן. עם המזל, עם המזל הנח שלי. נחסוש. יש לנו פה 120, אני לא יכול לקנות משהו. פץ, אני אשים אותו. אוקיי, עכשיו... לקחת, לקחת, לקחת. בואו נגיע 3,000. לקחת... ו-3,000. ואללה, בואו נפרק את האדמה. טוב, זה הפך להיות יותר ויותר ארוך. יופי. לקחת... איזה כיף זה להגיד לקחת, לקחת, לקחת. לקחת... לקחת... לקחת. לקחת הכל. איזה כיף זה לקחת. ולזלול לזה. יש לנו עכשיו 20,000 שקל ועלה, בואו נפרק את האדמה. אוקיי, יש לנו עכשיו 30,000 בשביל עוד ביצוצי. מה עשינו, מוכנים? לא מסתכל, מה עשינו? ו... מה עשינו? לא ראיתי, בואו נראה. איזה כיף, הכי גרוע שיש. וואו, זה התרגשות צי. אוקיי. לקחת, לקחת, לקחת. לקחת. מוכנים, ובואו... אה, רגע, אני יכול לקחת עוד ביצוצי? יאללה. ו... זה לג'נדרי נראה לי? יו! 13%. בסדר, זה בסדר. אוקיי, יש לנו כאן שדרי, כמה אנחנו? 200. יש לנו כאן משהו? לא, אין לנו. טוב, בואו נצא מזה, ועכשיו יש לנו חיה לשים חמודונת. לקחת, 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 לקחת. מה, איך אני 198,000? מה? מה קורה פה? טוב, אני לא יודע. יו! סבבה. יופן, 98,000. מה יש לי פה? מה יש לי פה? כלום, אוקיי. יש לי פה מתנונת. וואי! 5,000, וואי! מוכנים, ובואו... לפרק את האדמה! שוב, 14... וואי, אני מיליארדר. בואו, חבר שנכנס, בואו נראה איפה הוא. איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא? איפה החמודי הזה? איפה הוא? בואו נראה איפה הוא. הנה הוא, זהו. שקלו, הנה עכשיו סבב את הגלגל. יאללה, בוא, בוא, קטנצ'יק, אתה סתם גרוע. תקשיב, אתה צריך לאסוף כמה שיותר. בואו, מה אתה עומד שם כאילו אתה בעמדת קרב? אה, אתה מנסה להיות פלש, הבנתי. אוקיי, קח כאן כמה שאתה... כמה שיותר, ותהיה טוב כמוני, וכמו כל הצופים ששמים לייק וסאב. אל תהיה כמו הלוזרים האלה שלא שמים לייק וסאב. אז יאללה. סקל, סקל, איזה רחוק, אני קופץ. פום! ראית?
ראית? אני כמה מאה. טוב, בואו נפתח עוד ביצוצי של 100,000. כן, שמעתם נכון. 100,000, יצא לי את הכי גרוע שיש, נראה לי. נכון? כן. בסדר, זה מה שיש. מה יש לי פה? זה כבר קיבלתי, אני לא יודע מה זה. קיצור, כמה יש לי פה? 340. עכשיו, יש לי פץ, עכשיו אני אשים את הכי טובים. אז כפול 5! יואו! אתה גם משיג עכשיו כל פעם! אוקיי, בואו ניקח עוד, אני פשוט מדבר עם חבר שלי פה. אתם רוצים לשמוע אותו? תגיד איי, חבר. חבר, תגיד איי. לקחת, יש לנו מספיק. לא! לצאת מהמקום הזה! אוקיי, יש לנו עכשיו מספיק ל... אוקיי, זה... כמה זה? זה 500,000! טוב, קפיצה וכמה אני משיג? 24,000! וואו! אני כזה טוב! יאללה, לקחת עוד, לקחת עוד, לקחת, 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 לקחת. ובואו ניקח את... כן, זה היה סתם גרוע. לקחת, לקוח... רגע, יכול שיש לי פה משהו. פה! סתם גרוע. אני צריך לעבור לבל, אז למה אתם מראים לי שיש לי פה משהו? מה, אתם כאילו... אבלים? לאן נכנסתי? מה זה? יש לנו פרקור. מה זה? יש פה פרקור! לעשות את הפרקור! לעשות! להצליח את הפרקור! לא! מה? מה זה אבל מראה? מה זה? שאני קופץ... יש! אוקיי! עברתי אחד, עברתי שתיים, עברתי שלוש, אני לא יודע אם... וואי, סתם חרה, סתם! אני יוצא מהחרגול הזה. איזה כיף זה להגיד חרגול, אה? טוב, בואו, כמה יש לנו? 520, יופי. יש לנו עכשיו מספיק ל... וואי, איזה מטומטם אני! יואו! מה, אני אקנה מלא כאלה פשוט? אני אקנה 1, 2, 3. עכשיו אני אחסוך עוד טיפה. לקחת, לזלול. אתם, אני ב-21... לא, זה קפצתי לבד. 34,000 שקל בפעם אחת! וואו! מטורף! תקשיב, אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים יותר ארוכים, אז תרשמו לערוץ ותתנו לייק וסאב, זה מה שיעזור לי. ותכתבו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים יותר ארוכים, או סרטונים בכלל אחרים. באמת, מה שתבקשו, אני אנסה כמה שיותר לענות לכם. וזהו, יאללה, בואו נמשיך. אוקיי. אז יש לנו פה, כמה יש לנו? לא טוב, עדיין 293. אוקיי, אנחנו בינתיים על 24,000, אז יאללה, בואו נקפוץ. וכמה אנחנו מקבלים? 40,000 שקל לפעם אחת, וואו, מטורף. אוקיי. לקחת. בואו. לקחת. כמה זה אמרנו? זה 500,000. אני צריך להגיע ל-500,000 שקל, אתם מבינים כמה זה? אני לא אגע לזה בחיים. אופה, אני 333,000! איזה כיף זה להדגיש את ה-1,000! אוקיי, כמה יש לנו עכשיו לשדרוג? יש לנו 342, סבבה. אני קרוב, אל תדאגו. אל תדאגו, המלך עוד כאן. אולי פה יש לי משהו? הם מראים לי שיש לי משהו, אז אני חושב שהם טמבלים. אוקיי, פה השלמתי משהו, אני כבר לא סומך עליהם. לא השלמתי כלום, איזה כיף. אוקיי, בואו ניקח עוד. בואו נראה איפה חבר שלי. הנה הוא, יש לו ביצים? לא, אין לו. רק לא, הוא קופץ. טום. כי הוא לא סמסאב!
אוקיי, אני עכשיו על 28. אופה, יש לו. רגע, מה, תקרב אליי? זה הוא? אה, לא, אין לו כלום. זה איזה מישהו אקר היה. הנה, אין לו כלום. שים בחיית סקין, יפה, שים. מה אתה, למה אתה לא משקיע? כמו שלי דולפין, לא דולפין, מה דולפין? לוויתן. כחול, יפה, נכון, נכון. אתה יכול להגיד יפה. יפה כמו הטוסיק שלך. אוקיי, אני הגעתי ל-51,000. יופי, אז חסר לי עוד 66,000 בדיוק. והנה, חבר שלי פתח ביצוצי. ובוא נראה מה יצא לו. איפה אתה? לא, למה הוא קפץ? טוב, גם אני קפצתי. בוא נראה. ומה יצא לו? איפה הוא? הנה הוא. מה יצא לו? מה יצא לו? מה יצא לו? ו... אה, לא, זה לא הוא. איפה הוא? הנה הוא. לא, זה לא הוא. הנה הוא. לא. זה לא הוא, הנה הוא, מה יצא לו? לא יצא לו כלום. נו, אתה שם? אתם רואים? שים מי שלא שם סאב, טום טום. מה זה, מה יצא לו, מה זה? נו, אתה שם כבר? מה יש לו? יש לו בעיות. אתה רואים, אתה יאסוף לי? נו, אופה, מה זה שלך? אופה, יפה, יפה, קיבל כמה, לא אחד, שמתם לב? יש לו שלוש. אופה, אוקיי, מוכנים? אני עכשיו פותח ביצה של 500,000, מוכנים? בוא, בוא, סתכל גם אתה, בוא, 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 בוא. תהיה לידי, בוא. מוכנים? יאללה. ומה יוצא, מה יוצא, מה יוצא? נראה שזה זב! זה לא הכי גרוע, הכי גרוע שיש. טוב, בוא ניקח שלוק מהמים. בואו ניקח, מוכנים? אוקיי. בואו ניקח, יש לי תיבה. 50,000 שקל. חינם, איזה כיף. טוב, בואו ניקח, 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 ניקח. טוב, אנחנו בינתיים ב-35,000 כוח נראה לי? כן, כוח. אז יאללה, בואו נקפוץ. וואי! 59,000, וואו! ג'יזוס קרייסס. לקחת, לקחת. אוקיי. אוקיי, 37,000, יפה, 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 אנחנו משתפרים מאוד. ויאללה, בואו נקפוץ. 62,000 שקל. רק, בואו נראה אם יש לי עכשיו שיפור. כן, יש לי, יופי, אוקיי. מה נשפר? לא אכפת לי, אני פשוט אשפר משהו. יפה, אוקיי. לא! נו, אני שונא את הדבר הזה. למה לא צריך ללחוץ כזה על משהו? וזה ישתגר שם, במקום סתם ללכת. זה אנשים שלא משקיעים. אוקיי. לקחת, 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 לא, לא, לקחת, לקחת. לקחת. לקחת, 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 שאני לוקח, לקחת, לקחת. טוב, יאללה, מוכנים? וקפיצה! טוב, חברים, עד כאן היה סרטון, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.